ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את כבשנו את טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. קומו, הם קמו. הרג את כולם. אחרי שגרשו, הצילו לשים ערימות אנשים ולרופאים. העמדנו את הערבים וירינו בהם סתם. הרגנו בהם, נקיפת מצפון. אחד הוא היה קורא לאמא, והיא באה וקטלה עליו, וצעד הוא נתן לה בחיילת וגם נתן לה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. And there was not any reason to do it. או אני, או הם. המדינה נתנת שווי. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ועטפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים.